לא מעניין אותי שום דבר, נגמר הסיפור. מבחינתי לא לאכול בכלל, לאכול, לא אכפת לי כלום. לא יכול להרשות לעצמך דבר כזה. למה לא? אתה לא יכול להרשות? רגע, אתה לא יכול להרשות לעצמך? נגזר דינך לסבול. אני מדבר ברצינות, כי אם אתה לא יכול להרשות לעצמך, להגיד לא אכפת לי בשום דבר, זאת אומרת שתמיד יהיה אכפת לך במשהו, ולכן תמיד תקטר על משהו. נכון. ונכון, וזה נורמלי, ולכן זה כל... מה אתה אומר? שתסיר אחריות, סתם דוגמה? לא, לא אחריות, תסיר כל אחריות. להסיר כל אחריות. אז אני יושב בכלא עכשיו, מה זאת אומרת? אז תשב בכלא. אבל זה לא כיף. למה לא? אני לא יכול להגיד למה... מה שאתה יכול לעשות, זה להיות אסיר ביטחוני. אני בכלא, בכל מקרה אני אסיר. תהיה אסיר ביטחוני, תהיה אסיר ביטחוני, ואז זה בכלא יש לך לימודים, אוכל, הכל. אבל זה לא נפס לי. תקשיב. אני מסביר אותם, תראה, אני לא אומר לך, לך תהרוג מישהו, בסדר, לא אומר לך. אבל לפי מה שאתה אומר, תסיר אחריות, כן, תראה, בכל מקרה, אם אחריות או בלי אחריות, אתה יכול ללכת להרוג מישהו, זה לא קשור, אתה יכול להיות בטוח שאתה לוקח אחריות. לא הרוג מישהו בשביל שניכנס לכלא. בסופו של דבר אתה עושה, אם אתה פוגע מישהו, זה בכלל לא קשור אם אתה לוקח אחריות או לא. בסוף בן אדם יכול לקחת אחריות ואומר, אני עכשיו רוצה להרוג אותו, כי אני לוקח אחריות. מה הוא זה? אני אפגע בו, כי אני לוקח אחריות. זאת אומרת, לא, תראה, אני אומר משהו אחר. במחשבה שלך, תתחבר בתוכך למקום שזה לא מעניין אותו כלום. זאת אומרת, לא אכפת לי כלום בכלל. הבנתי אותך בסוף עכשיו. תראה, אני אתן לך דוגמה, נגיד אתה עם הפריחיות והשוארמה. מה אכפת לך בתכלס אם אתה אוכל פריחיות או שוארמה? כי אם אני אוכל פריחיות, אני יותר בריא. ואם אני אוכל שוארמה, אם אני אוכל שוארמה, אז תהיה שמן, ומה יקרה? זה לא בריא לגוף. אז מה אם זה לא בריא לגוף? הוא הולך למות בכל מקרה, מה אתה לחוץ? בכל מקרה הוא הולך למות, מה אכפת? אתה תאכל, תקשיב. תקשיב, אתה תאכל פחות אוכל לא בריא, אתה תבין את מה שאני אומר. הסיבה שאתה אוכל לא בריא, זה גם בגלל שאתה חושב שאסור לך לאכול לא בריא. אתה כל כך מת על השוארמה, רק אמרו לך אסור. זה לא, בדיוק, גם בגלל שאני אסור. ולמה אתה חושב שאסור? כי אתה שוכח שאתה הולך למות. אם היית זוכר שאתה הולך למות, והיית אומר בכל מקרה הולך למות, מה זה משנה מה אני אוכל, אז לא היית כל כך לחוץ לאכול שוארמה. כשאני יודע שאני הולך למות לא אכפת לי. אני לא יודע בעצם. אתה לא יודע שאתה הולך למות. אוקיי, יש הלוויה קרובה. לא, הסתכלתי אשר, אמרתי יאללה, יום אחד יגידו לי שאני הולך למות ואני אדליק סיגריה, כי לא אכפת לי. טוב, בוא ניתן סיכום. בוא ניתן סיכום. מה שאני אומר זה כזה דבר, בפרקטיקה. מה שאני אומר זה כזה דבר, בפרקטיקה, תעשה מה שאתה רוצה. אם אתה מתחיל להסתבך עם עצמך, תסבול, תנסה ליהנות מזה. אם ממש לך לסבול מזה, תגיד לעצמך, יודע מה, לא רוצה את המשחק הזה, מוותר עליו, לא מעניין אותי כלום, תשכח. זהו. ואם אתה אומר, אני לא מסוגל לוותר על המשחק, אז תקבל את זה שאתה סובל ממנו. אתה נותן, אני תחזיר לך את זה בדוגמה, אתה נותן את זה, סתם, זה משהו שכולם אומרים את זה. כשבן אדם רוצה להיות בדיאטה, נגיד, אז הוא נלחם איתך, ביום שהוא עוזב את הקטע הוא מרזה אוטומטית. זה מה שאתה רוצה להסביר. אני אומר, יש דרך לעשות דיאטה. פשוט תמצא לך תעסוקה מספיק מעניינת. ואז מעצמו, אתה תאכל בריא, כי לא תצטרך לאכול בשביל שיהיה מומן. בדיוק, תפסיק לחשוב על זה. שכח, תהיה טבעי, תהיה אותנטי. ואם לא תהיה רעב, לא תאכל יותר. אתה לא תאכל, לא, אל תחקור מה זה אוכל, עזוב, זה יקרה מעצמו, תקשיב. אתה אוכל, כי גם כמו לך אסור. בטבעי שלך, אם יהיה לך תעסוקה מספיק מעניינת, אתה תאכל רק כמה שאתה צריך. ואז במילה אתה תרד. בטבעי. זה קשור. כי אם אתה כל הזמן חופר, זה טוב או זה טוב? זה טוב דיאטה או לא טוב דיאטה? טוב דיאטה או לא טוב דיאטה? אתה מתחיל להסתבך עם זה. אני מתנקם בעצמי גם בקטע הזה. יש לי סוג של כמה עשים, מזוכיסט, אה? עכשיו, בוא, אני... רגע, רגע. כי כשעשו לך את הדווקא רוצה, אתה מתנקם, אתה... טוב, מאחר שהדברים לא ברורים, ומאחר שהם לעולם לא יהיו ברורים, נעשה הפסק.